היום יש פה אליפות מכבי מעלה אדומים שפתוחה לכל העיר מגיל 6 ומעלה. מטרת התחרות לראות את ההתקדמות של הילדים במים, אלה ששוחים קבוע, לאתר אם יש כאלה מבחוץ שמגיעים ויכולים להיות כישרונות שאנחנו נראה שהם טובים וניקח אותם לנבחרות. אצלנו מתאמנים ילדים החל מגיל 7 ובוגרים עד גיל 70 פלוס. אז יש מקום לכולם, גם לאלו שרוצים להתאמן, גם לאלו שרוצים לשמור על הבריאות וגם לאלו שרוצים להתחרות ברמה מקצועית. שולה, אני!